נחשים ומגיעים גם הטלפים וגם כל מיני דורבנים, ותראה איך הילדים והפונים מסתובבים שם חופשי. אוכלים אותם חיים. אוכלים אותם חיים. וכמובן נועדו למאכל. כן. זה מחוץ לחוק. זה בהחלט מחוץ לחוק ומחוץ לאישור של השוק הזה. מה שהם אומרים שלקראת תקופת החגים, השנה הסינית החדשה, הם פשוט הפרו את הרישיון שלהם, ותראה את כל החיות שנמצאות שם. אלה פירות הים שמותר למכור, ומעבר לזה היו שם גם נחשים וגם קופים וגם חיות בר נוספות לממכר, והיום השוק הזה סגור ומעריכים שזה המוקד של ההתפרצות. וגם אותו מאמר שפורסם בנייצ'ר אתמול, שאומר שלפי בדיקה שכבר עשו במכון הנגיפים, המקור הוא כנראה בעטלפים, וכנראה בעטלפים שנמצאו באותו שוק. כן, והנה תמונות מקוממות משם, בעצם הסינים עוצרים את המבשר. עוצרים את המבשר שהפך בינתיים לגיבור היום, וזה גם מראה כמה יכולנו להיות במצב אחר היום. תראה, זה דוקטור לי, הוא רופא בבית החולים המרכזי של סין. הוא כבר בסוף חודש דצמבר למעשה מאתר 7 חולים עם תסמינים מאוד דומים של סארס. ואז למעשה הוא הולך ומטריע, הוא גם כותב בקבוצת צ'אט עם חולים שלו, אני חושב שיש לנו, לא עוברים 4 ימים, המשטרה של הביטחון הפנימי מגיעה אליו הביתה, מטריעה אותו, אומרת לו, אתה מפיץ חדשות שקריות ואתה פוגע בסדר הציבורי, ותתפק את זה.